האם את יכולה להבדיל פה, נגיד, מי ערבי ומי יהודי? כאילו בלי שהם פותחים את הפה. לא. לא? ממראה אי אפשר. לא. אוקיי. אם ברחוב, אם את יכולה להבדיל במישהו שהוא יהודי וערבי? לא? תלוי. במה? לא יודעת. מראה, מבטא. מראה, אולי מבטא, אם הוא ידבר אני אשמע אותו, כן? אוקיי. אבל רק מראה, את יכולה להבדיל, את עוברת מישהו, את יודעת? וגם זה תלוי, זה לא עכשיו ספציפי, כי יש ערבים שנראים כמו יהודים ויהודים שנראים כמו ערבים, אז אין הבדל כל כך. נגיד שאתה ברחוב, אתה פה, אוקיי. אתה יכול להבדיל מי זה ערבי ומי זה יהודי, לפי מראה? כן. כן? איך? מה אתה רואה? יש להם מראה אחיד בדרך כלל. כן, הערבים? כן, בוודאי. מה, זה כאילו שפת גוף? זה... נראות, הפנים, אני חושב, כמו שתראה... לא חסר, כאילו... כן, פה כן. כן? אפשר להבדיל. אוקיי. אם אתה רואה מישהו עובר פה, אתה יכול להבדיל מי ערבי ומי יהודי? לפי מראה. רובם. רובם? הרוב. לפי מה? אנשים בחו"ל לא מבינים את זה. לפי המראה, כאילו... אבל יש גם תימנים פה, מרוקאים, הם גם מאוד דומים. זה מטה לפעמים, כן. נכון. זה כאילו הנראות, אני יודע, אין משהו ספציפי, יכול להיות שזה לפעמים מטה אותך, יכול להיות ש... אולי שפת גוף? אתה יכול משפת גוף? שפת גוף פחות. אוקיי. אז מבטא, כאילו. המבטא מאוד משפיע, כן, מראה לך, לרובם גם כן, יש הרבה אנשים שדוברים שפה עברית, כאילו המבטא שלהם ממש אחד לאחד קובי. כמה פעמים ראיינתי אנשים מוסלמים ולא ידעתי, ושאלתי אותם על יהדות. והם אפילו לא תיקנו אותי, לא... לגמרי. תקשיב, את המבטא הזה תלוי מה ההשכלה שלהם, מה רמת ההשכלה שלהם. איפה הם גדלו? המראה לפעמים כאילו זקן לפעמים, אני יודע, אבל אין משהו מסוים. האם אתם רואים פה, אתה רואה מישהו, אתה יכול להבדיל מי ערבי ומי יהודי? כן. הוא אומר כן. אני אומר, יש קבוצה לא קטנה של אנשים שאני לא יודע להבדיל. כן, כן, אבל בגדול כן, בגורים. בטווח מסוים כן, אבל אני יודע להבדיל מאיזה ארץ מוצא, אבל לא יודע... אבל אם הוא תימני נגיד, או פלסטיני, אתה לא יכול. זה בן שלך, נכון, נכון. איך אתה מזה? לא יודע, שפת גוף קצת, לוק, הרבה פעמים על הלוק, איך שמתלבשים, זה פחות או יותר. אם אתה רואה ברחוב מישהו, אתה יכול להבדיל אם הוא ערבי או יהודי? קשה. קשה? קשה. למה? כאילו, איך? כי היום אנחנו קצת יותר משולבים אחד בשני. אוקיי. אז פעם היה... תסביר על פעם, כאילו. זה היה קוד לבוש אותנטי, לכל אחד היה את הקוד האותנטי, עד שנות ה-50, משהו כזה. אוקיי. לאט לאט הגיעו גם מערב, הגיעו יהודים, עם עוד לבוש. וההבדלים היו אפילו בקושי בשפה, כי גם הגיעו גם עם שפה ערבית. הייתה תקופה של פיגועים או משהו כזה שאנשים קצת סלדו מזה, אז היה קצת ממש להסתכל על אחד אם הוא ערבי או לא ערבי. פיגועים מערבים, פלסטינים ליהודים. כן, לא נפרט עכשיו, זה סיפור ארוך ועצוב. אוקיי. ואני חושב שהיום קצת יש איזשהו gathering, שילוב, אז אנשים קצת יותר מתמקדים, הקוד לבוש הופך להיות יחסית אחיד. מי יזהה אותך ככה? אוקיי, אתה יכול להבדיל פה מי ערבי ומי יהודי? כן. ממראה. כן, יש זנב. מי שיש זנב. רק ליהודים יש זנב.
רק ליהודים יש זנב. כולם בלטות, אתה לא... קרניים אין להם, קרניים. קרניים. לא, באמת, אתה יכול להבדיל? אם אתה רואה מישהו, אתה יכול לדעת אם הוא ערבי או... אם הוא נמוך, אז הוא יהודי. לא. מוליק, תענה יפה. אני לא יודע. לפעמים כן, לפעמים לא. זה שאלות קשות, אני לא יכול. רק שאלות קלות. אתה יכול להבדיל. לא, אני לא מבדיל באמת. הוא לא. אתה יודע מה? לא יזהו, אז אני כן מבדיל, אם הוא לא מזהה. מה, כל אחד עם הכובע הזה? לא, בטח שאתה... עם הקסדות. עם הקסדה, יאללה. אף אחד לא יזהה אותך עכשיו, נו, בסדר. כן, אז אתה יכול להבדיל? יש מקרים כן ויש מקרים לא. אוקיי, תן לי דוגמה של מתי כן. אם הם הולכים בחמולות, הולכים... לא. מה, גם היהודים הולכים בחמולות, לא? לא, זה ערבי כבר מכה, זה עם אשתו. תראה, אני גדלתי ביפו, שאני כל כך מכיר אותם טוב, אני יכול להבדיל. אוקיי. יאללה. גם מהניואנסים, כאילו שפת גוף? כל מיני דברים שאני יכול, הדיבור בכלל, לא. הלאה. אם אתה רואה מישהו פה עובר, אתה יכול להבדיל אם הוא ערבי או יהודי? ממראה. היות בני עדות המזרח, אז אני תכף מזהה. אם הוא ערבי או יהודי. אתה כן כזה? אני מזהה. אתה מזהה הבדל בין מישהו שהוא נגיד תימני ומישהו פלסטיני? כן. כן? מאיזה דת? תימני. תימני, אוקיי, בסדר. אנחנו בני אותו עדה. כאילו... בתימנים מאותו... זה אותו דבר. אותו שורש. אותו שורש, כן. אחים, אפשר להגיד. אוקיי, אבל אפשר להבדיל. אני מבדיל. איך אתה מבדיל? התחלת הדיבור של הבן אדם. אוקיי. והתנועות, זה הכל. תנועות, כן, גוף. אם הוא נמצא נגיד בישראל, אני תכף מזה שהוא לא שייך כאשר לא רוצה להגיד לאזור או משהו, כבן אדם הוא בן אדם סך הכל. אבל אתה מזהה. אם את רואה אנשים שהולכים פה, את יכולה להבדיל מי ערבי ומי יהודי? לרוב כן, אבל יש כאלה שאי אפשר לזהות אותם. אוקיי, חוץ מאלה בהיג'אב, ברור. אבל למרות שבירושלים יש נשים יהודיות, שזה מאוד, כאילו, עם משהו מאוד דומה להיג'אב. אז איך את מזהה? מאוד, אבל לפעמים אי אפשר לזהות. תכלס כולנו בני אדם. אבל יש כאלה, למשל אני גרה ברמלה, אז אני יותר מכירה את האנשים, יותר מכירה פחות או יותר איך הם נראים, איך הם מתלבשים. אבל אלה שהם לא מכירים, את יכולה להבדיל? או לזהות? אני לא כל כך יכולה לזהות אנשים שהם לא הולכים לפי מסורת מסוימת. לא. Thanks everybody who watches the Ask Project. It's really appreciated. I've noticed lately that the amount of views are low, contributions have gone down. It's the only way I'm able to do this project is from your contributions and sharing the videos. Please contribute. Go into the description below to see how. Guys, I appreciate so much that you guys watch these videos, like these videos, share these videos, and contribute. It's amazing. Thank you.